כולם אחים יקרים, עם קדושים. תודה רב, יובל, השם ישמור אותך. כן, מצוות. עם קדושים, בנים של מקום. מה נאמר ומה נדבר? בעבודת הביטחון, אז היו מתרגלים אותנו, מנחים אותנו, שכל הזמן נחשוב על דפאות, דרכי פעולה, וניצור ונדמיין תרחישים, אפילו דמיוניים. כשאתה נמצא עם ראש ממשלה, עם שר ביטחון, עם נשיא מדינה, אתה נמצא באירוע כלשהו, אז במציאות שאתה רואה ואתה חווה, תתחיל לחשוב כל הזמן על תרחישי קיצון. מה יכול לקרות במצב הנתון, במקום הנתון, באירוע הכי קיצוני שיכול לקרות כרגע, ואיך אתה פותר אותו, איך אתה מביא את ראש הממשלה למצב שבו באירוע הקיצון ביותר אתה מעניק לו חיים. עבדנו על זה הרבה, תרגלנו את זה הרבה, זה הפך להיות לטבע שני, על כל אירוע, כל טוב הרב יובל, השם ישמור אותך, כל אירוע, מה התרחיש הקיצון שלו, לאן אפשר להגיע. וכשאנחנו נמצאים במציאות של ימינו, אחים קדושים, עם קדושים, אנחנו לא נביאים ולא בני נביאים, אבל דיברנו על זה כבר. הזכרנו את זה עשרות פעמים, עוד לפני 25 שנה. אמרנו שהכל יגעש, השקר הזה יצוף. אי אפשר לשים את הקדוש ברוך הוא בצד ונלהם מדינה. בלי הקדוש ברוך הוא זה לא ילך. ואין מצב כזה של מדינת כלאיים כזו, של יש מדינת, יש ארץ ישראל, יש עם ישראל, יש תורת ישראל, זה אחד. עם ישראל, תורת ישראל, קודש הבריחו, זה אחד. אי אפשר זה בלי זה. ולכן להכניס כל מיני טלאים וכל מיני תוספות וכל מיני ערבי ישראל, מה, או ערבי או ישראלי, נגמר הסיפור, יש ישראל ויש ישמעאל. זה לא הולך ביחד. הכלאיים הזה של ההמצאה הזו, זה... אמרנו שזה יום אחד יתפרץ בפרצוף. דיברנו על גיס חמישי, דיברנו המון המון דברים. תראו, יש עניין לכבד את הגוי. יש עניין לכבד כל יציר כפיו של בורא עולם. אבל גם יש עניין שאם מישהו בא להרוג אותך, אל תיתן לו להרוג אותך. הקם להורגך, השכם להורגו. מה זה המצאה הזו של לאפשר מציאות שבה אנשים שבאים לרצוח אותנו ממשיכים להתקיים? לא, חס ושלום, עם ישראל הוא רחמן, ודאי, לחוס על נשים, ילדים, מבוגרים. אבל אם יש כאלה צעירים שבדור הזה, הצעירים האלה, לא, זה לא מה שהיה פעם לפני 70 שנה, 60 שנה, זה צעירים שכולם איזה כלאיים לא ברור. עזות ופריצות וחציפות ורשעות, הכל מצטרף לזה. ותיקחו את ישמעאל בתוך זה, אז אנחנו מקבלים את מה שאנחנו מקבלים. אתם חושבים שהמצב ילך ויהיה יותר טוב? אתם רואים שאני לא מחייך. הלוואי והייתי יכול להגיד שזה יהיה יותר טוב. אני לא נביא, אבל המציאות מדברת בעד עצמה. דיברנו על זה בלי סוף. אז תתרחשו תרחיש קיצון. ומה התרחיש הקיצון אומר? וחס ושלום שלא יהיה, אבל צריך להיות מוכנים. אין ברירה.
עם ישראל, עם קדושים. אדם צריך להכין את עצמו, הוא בא לעולם הזה כדי להכין את עצמו לעולם הבא. אדם שצריך להתמודד עם קרב, צריך להכין את עצמו לפני הקרב באימונים. כל דבר צריך הכנה, כדי להגיע לכיתה גבוהה אתה צריך כיתה קטנה כדי שתכין אותך לקראת הכיתה הגדולה. להגיע לישיבה גבוהה אתה צריך ישיבה קטנה שתבנה את תעצומות הנפש, את כוחות הנפש, את יכולת הלמידה, החשיבה, עלית לכיתה, לישיבה גבוהה. כל דבר מצריך הכנה. ולכן עם קדושים בנים של מקום, הופעה של משיח מצריכה הכנה. ופתאום יבוא האדון אליך, לא. ואם נתפס בלי הכנה, מה נעשה? תראו, הקדוש הוא לא יוותר על אף אחד מאיתנו. מעם ישראל שעמדו במעמד הר סיני, מבניו של מקום, שיהיה הרחוק, הכי רחוק בעולם. ושיהיה הכי מלא בעבירות, לא רוצה להגיד את המילה משוק, מלא בעבירות, והוא שייך לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותו אליו. הוא לא יוותר על אף אחד. השאלה כמה דרך אתה צריך לעבור, כמה זיכוכים תצטרך להזדכך כדי לעמוד לראות משיח. זה תלוי בך, יש בחירה לאדם. ולכן המציאות הזו שאנחנו רואים עכשיו, עם קדושים, בנים של יעקב, זו מציאות שמדברת אלינו. בורא עולם מדבר אלינו. בניי תחזרו, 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 כשכבר יגיע ויגיע משיח צדקנו, ינעלו שערי תשובה, יסגרו, אי אפשר יהיה לפתוח אותם, אפילו כוחו של שמשון הגיבור לא יוכל לפתוח אותם. הם יסגרו, כי הקדוש ברוך הוא יסגור אותם. ואז אנשים יהיו אומללים כי הם מאבדים נצח. אתם יודעים מה זה נצח? נצח זה, תיקחו את כל האוקיינוס האטלנטי, האיגאי, השקט, את כל הימים, את כל הנערות, ותפכו הכל לטיפות, ותראה טיפה אחת, שימו את זה בכלי, ותראה טיפה אחת למיליארד שנה, כל מיליארד שנה, מכל הטיפות של כל האוקיינוסים, ועוד לא התחלתי לדבר איתכם מה זה נצח. וזה הולך לבוא עוד מעט. וצריכים לחזור לקדוש ברוך הוא באהבה, בחיבה, בשקיקה, באמונה, בביטחון. התקופה היא קשה. צריך לעודד. כן, צריך לעודד, צריך לחזק. איך אפשר לעודד? איך אפשר לעודד ילדים קטנים ששומעים סרנה? איך אפשר לעודד ילדים? רק הקול הזה, רק הקול הזה של הסרנה מרעיד את אמות הסיפים. היתקע שופר, בעיר ועם לא יחרדו. אז שמעתי שנותנים לילדים, יש היום, החליטו לעשות צבא של פסיכולוגים. כן, אנשי מקצוע, פסיכולוגים. והם, הפסיכולוגים האלה בצו 8, צו מילואים, צו חורים, חירום, הם אגודות, אגודות, קבוצות, קבוצות, באים למקומות שבאים אנשים חטפו אלם, הלומי קרב, פיגוע בנפש, כי באמת, אדם ששומע סירנה ונופלים לידו טילים, ונופלים לו פגזים, ושומע את הריקושטים ואת את הפיצוצים של הטילים שמיירטים למעלה, זה מי שאין לו ניסיון קרבי, גם מי שיש לו ניסיון קרבי זה לא פשוט. אבל מי שאין לו ניסיון קרבי זה מפחיד. אז מה מביאים פסיכולוגים? שידברו איתם וילטפו אותם. אם זה לא מספיק לדבר, אז מביאים גם חיות שילטפו אותם חוץ מחותכם. שהילדים ילטפו את החיות ואז הם יירגעו. תגידו, אתם עושים צחוק? על מי אתם עובדים? לא, אני לא ברצינות, על מי אתם עובדים פה? ילד יכול להירגע אם הוא ילטף איזשהו חיה, ארנבת, חתול? הוא יכול להירגע, נשמה של ילד יכולה להירגע מזה? על מי אתם עובדים פה? מדובר פה בדיני נפשות, עם קדושים, בנים של מקום, הקדוש הוא מדבר אלינו. אם הקדוש הוא מביא מציאות שהישמעלים יורים עלינו טילים בכמויות שאי אפשר לתאר, אז הממשלה הזאת צריכה ללכת הביתה מיד. וצריכים לדפוק על השכם ולהגיד, יש פה משהו, קורה פה משהו, זה לא משחק. אז לאיזה תרחי קיצון אני צריך לדבר? על מציאות שבה טילים חלילה שלא יהיה על שונאי ישראל. על זה שטילים יעופו מעזה,
וכל יהודה ושומרון יגרשו ג'יהאד, וכל ערביי ארץ ישראל כולם יקומו ויעשו אני לא יודע מה, והחיזבאללה יירה טילים, וסוריה תירה טילים, וירדן יבטלו את הסכם שלום, וסעודיה וקטר וכל אלה שעשו לנו שלום יגידו שאנחנו לא מוכנים ללכת עם ישראל יותר, ואיראן תכריז מלחמה לירושלים, בקרוב זה יהיה, ורוסיה תצטרף, וכולם, כל העולם על עם ישראל, וזה הנביא כותב, ואין ממשלה, ואין ראש ממשלה שיעודד ויחזק, ואין שר ביטחון, ואין רמטכ"ל, וחס ושלום שלא יהיה, חס ושלום שתבינו, אין מג"ב שיבואו וישמרו על יהודים בלוד, אין מג"ב שישמרו על יהודים לא בלוד ולא בחיפה ולא, אין משטרה, אין משטרה, כי השר של המשטרה בר מנן איזה דברים הוא עושה, והקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה, אין משטרה, כי אין סייעתא דשמיא, וחס ושלום גם לא יהיה עזרה ראשונה ולא... מה? זה תרחיש קיצון, ועם כל זה חס ושלום רעידת אדמה, בום, כל האדמה רועדת. ואז, במצב הזה, כל יהודי בכל מקום שהוא נמצא, בכל רגע שהוא נמצא, יצטרך לעמוד ולהגיד, אני עם הקדוש ברוך הוא, אין מי שיצור, אין מי שיציל אותי. אין עוד מלבדו, זה לא משפט רגיל. אין עוד מלבדו משמע שאין עוד מלבדו של בורא עולם. לא צבא ולא מג"ב ולא מד"א ורעידת אדמה ובניינים זזים וטילים מהצפון ומהדרום וסרנות ואין ממדים ואין כלום ואנשים יוצאים מאחור, אין מים, אין חשמל. תרחיש קיצון, חס ושלום שלא יהיה, אבל זה תרחיש קיצון. וזה כנראה הולך לבוא. דיברנו על זה המון זמן, המון שיחות, המון הרצאות. זה לא חס ושלום שאני בא להיות נביא זעם, אני לא בא עכשיו לתת לכם לא לישון, כי בלב הכי לא ישנים. סירנות בכל הארץ. ועל מה מדברים בכלל? אז ילד קטן שלא יכול להירדם והוא בפניקה ובהיסטריה, ילד קטן כזה צריך לקחת אותו, ללטף אותו, לתת לו כוס מים ולהגיד לו ילד מתוק, שים את היד על העיניים ותצעק שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם. עוד פעם ילד, ועוד פעם ילד, עד שאתה תמלמל את זה אוטומטית בכל מצב, שמעת סרנה, תגיד שמע ישראל, כי זה מרפא לנשמה, זה מה שיכול לתת כוח וחוסן ועוצם לנשמה, כי הנשמה זה משהו רוחני, וברגע שהנשמה חווה חוויה של פחד, זה משפיע לפן הרוחני שבה. למה מבקשים בתורה הקדושה מהאיש הירא ורך הלבב, כשהוא שומע צחצוח חרבות, ישוב אל ביתו שלא ירפה את רוחם ואת כוחם ואת מרצם ואת עוזם ותעוזתם של החיילים האחרים. כי רפיון זה חולשה. ומה, מאיפה מגיע פחד? בדרך כלל פחד מגיע מעבירות. מעבירות מגיע פחד, כי אדם כשלא עושה עבירה, ושהוא משתדל להיות עם הקדוש ברוך הוא, ומשתדל לשמח את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שולח לו פולס, פולס שולח לו, שולח לו את השכינה הקדושה, שתגן עליו ותשרה עליו ותעשה לו כיפת ברזל רוחני סביב נשמתו, אז הוא לא מפחד. ושילד צועק שמע ישראל הוא מקבל כוח עצום. הוא גם נותן כוח עצום לבורא עולם, למי שאמר והיה עולם, ויבוא לו עוד הרבה זמן, זמן שכולם יצעקו, אין עוד מלבדך, תפתחו סנהדרין צדיק ח', תראו מה רש"י כותב שם, ככלוץ נת יד ככל, תכלנה כל אלה, עד שלא יצעקו בבד, רק אתה יכול להושיע בורא עולם. וחז ושלום זה שורף אותי שלא תבינו, אין לי שום דבר נגד עם ישראל החילונים.
אני אוהב אותם, הם בשר מבשרי, החי מאחיותיי, עצמותיי, אין, זה בדמי. הייתי בסיפור הזה 28 שנה. עבדו עליי. גם אני חוויתי חוויות של קרבות, גם אני חוויתי חוויות של הפגזות, פגזים, ארטילריה, עליי, על הנגמשים בלבנון, על החניון שחנינו, זה ברד של אש של פגזים, מולי עבר פגז שנחת והריקושטים שלו עפים ככה בסיבוב של שבשבת כזו, שיף, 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 כזה שבשבת מטר וחצי ממני ומהדיני שהייתי צריך להיות עליו, כי הנהג לא יכל לנהוג מרוב פחד, והייתי צריך לדרבן אותו שינה כי יש טור שריון מאחור שצריך לפתוח לו את הציר, והריקושט הזה עובר ככה ליד האף שלך, מטר מהראש שלך, הוא רק נוגע בך, הלך הראש, שלך ושל הנהג דיני. הדברים האלה עושים רושם, ודאי. אבל אם אין אמונה ואין ביטחון, איך אפשר לעמוד בזה? איך אפשר לעמוד בזה? הגמרא אומרת שהמזל מרגיש, המזל של האדם, מה זה המזל של האדם? זה הפן הפנימי הרוחני שבו. מזל יוחזיר. המזל שלו מרגיש. וכשהמזל מרגיש, גם אתה לא רואה שום דבר, המזל מרגיש משהו. ולכן אם יש לך שכינה שמגנה ושומרת עליך, אתה מקבל בדיוק מה לעשות שיגן עליך המצב. אם להיכנס לפה, לצאת מפה, ללכת לפה, לשכב פה, כל דבר שתעשה, אתה לא, בכלל לא יכול לחשוב. אבל מכניסים לך מה לעשות. כמה אנשים יכולים לספר על מציאות כזו? וצדיקים, יש מציאות של עולם הבא, יש מציאות של עולם הבא, יש עולם הבא, אנחנו פה להכין את עצמנו לעולם הבא, יש עולם הבא. תתחילו לקלוט שיש עולם הבא, יש בורא עולם שאוהב אותנו. תתחילו לקלוט שהבסטה מתחילה להיסגר, העולם לא יחזור למה שהיה. גמרנו, נגמר כבר. ותתחילו להבין שכל מי שיחזור וכמה שיותר מהר להבינו שבשמיים זה לטובתו, הוא לא עושה טובה לאף אחד, לטובתו. ותבינו צדיקים שהצבא לא יעזור בשלב מסוים, כי יש שבר כזה שהצבא לא יוכל לעמוד עם מה שהולך לבוא. הנביאים מדברים על זה, אני לא מדבר על זה, הנביאים מדברים על זה. וכבר 25 שנה אנחנו צועקים את זה, והנה מתחיל העסק לגעות ושואלים אותי מה עושים. שואלים אותי מה עושים, תשאלו את הנביאים מה עושים. תשאלו את בורא עולם מה עושים. איך יעלה על הדעת ככה, ואנחנו דווקא עולם התורה שמכיר את הקדוש ברוך הוא קרוב אליו, ורוצה בקרבתו לקיים מצוותיו, חוטף וחוטף, לא עליכם, לא עלינו, מספיק, זה פשוט לא יאמן. מה השם אלוקיך שואל מעמך, מה ממהי? רשב"י! אם זה לא מספיק, בית כנסת באשקלון חוטף בכינון ישיר, בום, לתוך בית הכנסת. הלך בית כנסת, אי אפשר ללכת להתפלל. אי אפשר להתפלל, ערב חג שבועות, מתן תורה, אי אפשר להתפלל. לאפשי בכם, לאפשי. לא רוצה, רמוס חצרותיי. אומר הנביא, מה, בשביל מה באתם? ואם זה לא מספיק, אז עוד פעם בגבעת זאב, ציבור חרדי יקר, פצועים למאות, הרוגים, הכל מתמוטט, מתרסק. הקדוש ברוך הוא מדבר על עמו ישראל, מדבר אלינו עם קדושים. והנביא אומר, כנער שוצף, קוצף, עוד לא הפסיק דבר אחד, מתחיל השני. עוד לא נגמר השני, מתחיל השלישי. אין שנייה אחת הפוגה. אין הפוגה. ואנחנו עוד לא קולטים מה רוצה בורא עולם. אנחנו לא קולטים שאנחנו צריכים לחזור אליו באהבה גדולה, והוא יושיע אותנו.
והוא יגאל אותנו, והוא ילחם את מלחמותינו, והוא יביא אותנו לבית מקדש, והוא ישלחנו את שכינת עוזנו, ואת משיח צדקנו, והוא ייתן לנו מזור ושלום, ישלח את הנביא אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול, ויבשר לנו בא שלום לעולם, כל השלום האחר זה שלום מזויף, שקר גס, הבל תעתועים, רות רוח. מי עושה שלום עם עם ישראל? מי שבסיני ירדה שנאה לעולם יכול לעשות איתנו שלום. הר סיני שמו סיני, למה סיני שירדה שנאה לעולם? הדבר השם אל משה במדבר סיני. מדבר. למה במדבר? כי מדבר צדיקים, מדבר זה סמל לביטחון בקדוש ברוך הוא. מדבר זו מציאות שבו מדבירים את הצון. אם הקדוש ברוך הוא לא ישלח כמות מים במדבר, אין לצון מה לאכול. אין, במדבר לא גדל כמעט שום דבר. לצאת למדבר זה אומר שאין מים, לצאת מהמדבר זה אומר שאין אוכל, אין בגדים, אין כלום. סומכים אך ורק על הקדוש ברוך הוא. ועם ישראל צריך לצאת ממצרים אל המדבר. ולפתוח בקדוש ברוך הוא שיקבל הכל. וזה מה שהולך להיות בגאולה האחרונה בתקופתנו לעוד הרבה זמן. שישית קולות, שביעית מלחמות, מוצא שביעית בית דוד בא. ואם זה לא יהיה בשביעית הזו, אז זה ודאי יהיה בשביעית הבאה. תגידו איך אפשר לחכות 7 שנים עוד? אתם צודקים, אי אפשר. אבל הקדוש ברוך הוא, אם נצטרך, ייתן לנו גם את הכוח לחכות. כי בשביעית הבאה זה תשפוט. תשפוט עמים ולאומים בארץ תנחם סלע. זה תו שין פי תת בשמיטה הבאה. אני מקווה שלא נצטרך לחכות עוד 7 שנים לשמיטה הבאה. הנה השנה הבאה היא השמיטה. שביעית קולות, שביעית מלחמות, מוצא שביעית בן דוד בא. אז התרחיש הזה שדיברתי עליו הוא תרחיש קיצון, אבל הוא בהחלט אפשרי. הוא בהחלט אפשרי. הנביא אומר שאומות העולם יבואו עלינו. גם אלה שאנחנו חושבים שהם ידידים שלנו, כמו אמריקה. כתבתי לאריק שרון מכתב לפני 20 שנה. גם לנתניהו כתבתי לפני 25 שנה. שאמריקה תעזור לאומות העולם נגדנו. שלא נחשוב שאפשר לבטוח באמריקה. ואני מודיע, צדיקים, אחים קדושים, בנים של מקום, אם יש לכם קרובי משפחה בחוץ לארץ, אני מתחנן אליכם. אני מתחנן שתתחננו להם שיבואו מהר לארץ, כי עוד מעט אי אפשר יהיה לבוא לארץ. ועם כל זה שהארץ מופגזת, ועם כל זה שהישמעאלים קמים, זה המקום הכי מוגן, כי פה יש שכינה. עיני השם במראשית שנה עד סוף שנה. לא התחלתי בזה שאמרתי, שאני אומר שהשיעור הזה לרפואת יגאל בן שמחה, ידידי, אהובי, יקר, להצלחת כל החברים ברחוב סוכות בבאר שבע, ששם אנחנו עושים שיעור יפה כל שבוע, להצלחת אורלי אורה חנה ולבנה מיכאל בן אורלי אורה, שיבוא מחוץ לארץ, לארץ מהר, לאליהו בן שרה, שיעזוב את הכל ויבוא לארץ, לזיווג שמואל בן עונה שרה ולבנימין בן יעל מזל, יעל אסתר, סליחה, לליאור המזל בת יעל אסתר, ולכל מי שאתם תזכירו ותגידו בעזרת השם. אז שולחים פסיכולוגים כדי שיעודדו וילטפו את הילדים כי הם מפחדים. בטח, ילד מפחד, גם מבוגר מפחד. אז איך מפיגים פחד? איך מפיגים פחד? בליטוף של חיות? ונו, אחרי עוד 5 דקות הוא תהיה עוד סירנה, אז מה? אז החיה הזאת תיתן לו מוטיבציה וכוח? מה, על מי עובדים פה? פחד זה משהו נפשי. ולכן צריך מזור נפשי. ואיך מקבלים מזור נפשי? איך מקבלים ביטחון? בוטחים בקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו. זה נותן כוח.
אמונה בקדוש ברוך הוא, השגחה פרטית לכל שנייה ושנייה, לכל אחד ואחד בכל מקום ומקום. אני זוכר שבמלחמת שלום הגליל היינו צריכים להתקדם לכיוון בירות, וכמו שאמרתי לכם, הדינאי לא הסכים, כי הייתה הפגזה ארטילריה נוראה עלינו. זה פשוט, זה ברד של פגזים, וכל פגז זה 20 קילו, אתם צריכים להבין מה המשמעות של זה. והוא לא יכל, כי הוא היה חשוף. דינאי זה איזה טרקטור כזה שמיישר את השביל, יוצר לנו איזה שביל כזה שנוכל להתקדם עם הרקם, נגמשים, ג'יפים, טנקים וכדומה, תותחים. והוא לא, ואני אחריו, אני מנגמש אחריו, הוא פותח את הציר. וכשהוא מתעכב בארטילריה, אני מבין שהוא לא מתקדם. ואני מדווח שהוא לא זז, אבל אני רואה אותו שהוא חי. אני יוצא מהנגמש, אני רץ אליו, בצד אחד היה איזה תאום כזה, אני עליתי על השרשרת. הנשק האישי שלי, ואני כולי חשוף. והוא גם כן, לא היה שום מיגון. והפגזים נופלים, ואני רואה את הפגזים איך נופלים, ואת הריקושטים שלהם, את הרסיסים עוברים ככה, בשבשבת לידינו מצד ימין ומצד שמאל. ואני צועק לו טיסה, והוא אי אפשר לשמוע מרוב הרעש, הכל באוזניים, למי שחווה את זה, זה... והוא לא מקשיב לי, אני דורך את הנשק ויורה לו ליד האוזן, להעיר אותו, ועם היד שלו אני דוחף את הידית כדי שנתקדם. ואנחנו מתקדמים וכל הטור אחרינו. כשהגענו בשלב מסוים למציאות שבה אנחנו צריכים לכבוש את בירות, זה היה הפוגה במלחמה, חזרנו חזרה לבה"ד 1 בית ספר לקצינים והתמקמנו במצפה רמון, כי זה היה באמצע קורס של הכשרת סוהרים לקצונה. הצבא חטף הרבה אבדות, היינו צריכים להזדרז כדי להכשיר קצינים שייכנסו לתוך היחידות. ובשלב מסוים הודיעו שבשיר ג'ומאיל, הנשיא של בירות, נרצח. היינו צריכים לטוס עם הרקולסים, ללחות בשדה התעופה של בירות ולהיכנס לתוך בירות כדי להתחיל לכבוש אותה. ומי שמבין, בירות זה עיר מאוד צפופה, בניינים מאוד גבוהים, לפחות בשדרה המרכזית שהיינו צריכים מההיפודרום אל הים לכבוש את כולה. בניינים, בניינים, בניינים רבי קומות של 14, 15, 16 קומות. וכל בניין כזה אתה צריך לעבור מבית לבית, מדלת לדלת, מחדר לחדר, כדי שלא יישאר מרין בישין שמה, שינסו אחר כך לפגוע בך ובחיילים שלך. וזה עבודה, טנקים עוזרים לך, אם יש לך איזשהו ספק שיורים אליך מאיזשהו כיוון, אתה מתווך את הטנק שהוא מוריד פגז שם ומרסק את כל הדירה, את כל הבית, את כל הקומה. היה שלב שהגענו כבר לאחר הצהריים, מותשים כבר, וכבר להילחם בלשב ולבב בלילה זה הרבה יותר מסוכן, והחלטנו שאנחנו עוצרים לחניית לילה. אני בקומה 14 של בניין, יפה יפה. ודירות שרת כאלה של עשירים. אני מולי בניין גם כן יפה, לא ראיתי שום דבר, אבל באמת לא ראיתי שום דבר שיכול להפריע בבניין הזה. ואמרתי לחיילים שלי שאנחנו מתמקמים פה בבניין הזה. חניית לילה. בקיצור, דאגנו שהכל מסביב יהיה שמור, והכל מסביב יהיה מאובטח כמו שצריך, שלא יביאו או עשו איזה מטען ויורידו את כל הבניין עלינו. והחיילים כבר התארגנו לקראת שיעת לילה, מי בעמדות, מי בשמירה, ומי יכול לפוש, לנוח קצת.
חלק ביקשו להתקלח במקלחות ונתתי אישור והכל בסדר, אבל היה שלב מסוים שאני מסתכל, בשלב מסוים לכיוון הבניין שנמצא מולי, אני לא רואה שום דבר. ציבור הקר, אני לא רואה שום דבר. אני שומע את ההפגזות מסביב, אני שומע את הטיווחים שמתווכים את בירות, כמה רחובות מתקדמים מאיתנו, מטוסי חיל האוויר, ואתם צריכים להבין, זה מלחמה בהווייתה, מה שנקרא, אבל אני לא רואה מולי שום דבר בבניין. בשלב מסוים, אני שם צעקה. אבל מה זה צעקה? אני שם שאגה. תצאו מיד מהדירה ותרדו כמה קומות למטה. אבל מיד, צאו מיד. טוב, החיילים שלי מכירים אותי שאני אדם שפוי, שאם אני רוצה לתת פקודה, גם בלחץ, תוך כדי קרב מלחמה, אני נותן את זה בצורה סבירה, שחייבים יכולים לקבל את זה. אבל לצעוק צעקה ושאגה כזו, מה עלה בדעתך? ואז מי שהיה קרוב אליי הבין שאני לא צוחק, ומי שהיה קצת כך יותר רחוק ונכנסו כבר לחדרים אחרים וזה, עוד לא קלטו על מה מדובר. וכדי להמחיש, באמת להמחיש את מה שאני מתכוון, שיצאו מיד החוצה וירדו כמה מקומות למטה, אבל מיד, לא, אין לחכות, לאספות כל הציוד עליך ולצאת איך שאתה. אז פשוט דרכתי לנשק והייתי צור לתוך התקרה, ככה הורדתי את הנברצ'ית שהייתה שם. וזה עוער כמה אנשים כי חשבו שיורים עלינו, ומיד כשהתקפצו סביבי, כולם לרדת, הכל, את כל, מיד לרדת למטה. באמת ירדנו, ירדו כולם במהירות למטה, כמה קומות למטה, ואני האחרון יוצא מהדירה. אני סוגר את הדלת אחריי, אני עושה שני צעדים, היד שלי עוד על הידית של הדלת. אני עושה שני צעדים בגרם הזאת כלפי מטה, אני נשאר רק עם הידית. כל הדירה כולה טווחה. נשקים, מטולים, נונטטים, לא נשאר מהדירה כלום. זאת אומרת, כמה שניות אם היינו מתעכבים, כמה שניות אם היינו מתעכבים, זהו, היו עוד 14 חבר'ה ככה מצטרפים למשפחת השכול, לצערנו, לא עלינו, לא עליכם, לא עולם ישראל. אי אפשר היה לשרוד את הדירה הזו, זה מה שנשאר ממנה. ואתם שואלים אותי, מה קרה לך? זאת אומרת, מה ראית? לא ראיתי כלום. בגלל שלא ראיתי שום דבר בבניין ממול, כשהשדרה המרכזית של בירות מפרידה בינינו, בקומה שהיא מקבילה פחות יותר אלינו, אולי עוד קומה אחת יותר מעל, בגלל שלא ראיתי כלום, אבל המזל שלי ראה, והרגשתי בתחושה, היום קוראים לזה טלפתיה, אני קורא לזה שכינה וביטחון, שהקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לך, הוא מכניס לך מה לעשות. ואני צועק לחיילים, תצאו מיד החוצה. והם אפילו לא אומרים על מה אני מדבר, וכבר אני לא יכול להתמהמה, ואני צריך לדרוך את הנשק להעיר אותם בעניין הזה. והכל אחר כך, הכל חרב. מזל יוחז. עברו שנים. נכון, סיפרתם שגמרתי את השס 6 פעמים, זה לא גבורה, קדוש ברוך הוא סייע בידי בסייעתא דשמיא, היום אני ראש כולל בסייעתא דשמיא. לא ידעתי אז להגיד שמע ישראל. לא ידעתי לברך ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרב סגי נמצא שם בקצה והוא צועק אמן. אל מלך נאמן. וגדול העונה אמן מן המברך. זה רק עם ישראל. הגעתי לגמרא במסכת מגילה צדיקים. דף ג' עמוד א', וכשראיתי את הגמרא הזו, רעדתי כולי, הזדעזעתי כולי.
הבנתי שהכל כתוב בתורת ישראל הקדושה, בתורה שבכתב, בתורה שבעל פה. הכל, הכל בכל מכל כך. חכמי ישראל ידעו וראו את הכל. שום רז, שום סוד לא היה סתום בפניהם. הכל ראו אבותינו הקדושים, חכמינו הקדושים. וללכת בדרכם, בדרך המוסר שלהם, בדרך ההדרכה, המחיה שלהם, זה כוח של חיים, מלשון הוראה, הוראה, לאורות, אתה הורית לדעת, כי השם הוא האלוקים, עם קדושים, לא נשאר עוד הרבה זמן, הקדוש ברוך הוא מבקש לגאול אותנו, הוא לא עושה לנו את זה בבת אחת, כדי שלא נזדעזע, כנשר יאיר על כינו, על גוזליו ירחף. נשר הוא לא יורד עם מוטת הכנפיים שלו, 1.5 מטר כל כנף, 3 מטר מוטת כנפיים, זה כמו הרקולס. הוא לא יורד על הקן שלו בבת אחת, שהגוזלים לא יבהלו. אז מה הוא עושה? הוא יורד על ענף של העץ, וממנו מדלג לעוד ענף, לעוד ענף, כדי שהגוזלים יקלטו את הרעד, את משב הכנפיים, את הדילוגים, את זעזוע העץ, ואז הם מוכנים לקבל את האבא. וכשהוא כבר מתקרב אל הקן, אז הוא יכול, הם כבר הרים, מקבלים אותו. הקדוש ברוך הוא כנשר יריר על כינו, על גוזליו ירחף. הקדוש ברוך הוא מרחף עלינו ונותן לנו עוד ניסיון ועוד ניסיון ועוד ניסיון, כדי שנבין ונקלוט מה רוצים מאיתנו. ואם לא בשפה הזו, אז בשפה התאילנדית, ואם לא בשפה הזו, בשפה ההודית. והסינית קורונה, וההודית קורונה, והתאילנדית עכשיו, תאילנדים, ונותן לנו בשפות שונות שנבין. כי הוא אוהב אותנו. אין לי מילה אחרת להגיד, כי הוא אוהב אותנו. אבא, אנחנו אוהבים אותך, אבא. אלוהינו ולאבותינו, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, ונעשה על כל הארץ בכבודך. והופע באדר גאון נוזח וינסה על כל הארץ. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ובין כל יצור כי אתה יצרתו, ומר כל אשר נשמה ואפו, השם אלוקי ישראל מלאך ומלכותו בכל משלה. עוד מעט, כולם יבינו, אבא, קצת סבלנות, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים שיש לך סבלנות. 2000 שנה אתה מחכה, אתה רואה את העולם, מה שהוא עושה לעם ישראל. אתה רואה את אומות העולם, איך גועשים על עם ישראל, מה לא עשו לנו? שואה, שמד, אינגוויזיציה, פרעות, ולא עזבנו אותך ולא נעזוב אותך בורא עולם. ידעת באיזה עם לבחור בורא עולם, ידעת באיזה עם לבחור. עם קדושים, בנים של מקום. דמעה אחת קנה של בת ישראל, של בן ישראל, יכולה לשדד את כל מערכות הצנטריפוגות של קום ופורדו ונטז וכל שם באיראן. דמעה אחת. ואין לנו לישן, אלא לבינו שבשמיים. אין עוד מלבדו, זו המציאות, זו הסיסמה של הדור. אין עוד מלבדו. תודה צדיק השם, ישמור אותך. אין עוד מלבדו, כי באמת עוד מלבדו. במי נפתח? בשר משטרה שעושה כל מיני דברים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותם. שר משטרה. רש! והוא אחראי על כל המשטרה, פחד פחדים. פחד פחדים. אז בני יבחר בנתניהו, אני ואני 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 ואני, משה רבנו, ואיש משה, ואנחנו מה? ואיש משה ענה מכל אדם אשר על פני אדמה. אז במדבר ודבר השם אנשי, במדבר סיני, מדבר זה ביטחון בהשם. הולכים, יוצאים למדבר, בוטחים בו בכל. מציירים את תרחיש הכי קיצון שיכול להיות, כמו שהסברתי בהתחלה, עם כל אומות עולם, עם כל הטילים, מכל הכיוונים, אין מים, אין חשמל, אין כלום, ואין עוד מלבדו, רק הוא. והוא יושיע, כי אין מלבדו. אם תחשוב בגרם אחד, באחוז אחד, שמישהו אחר כן יכול להושיע, אולי לא תיוושע, כי פתחת באחוז אחד במשהו אחר. זה נשמע דמיוני, זה נשמע ציורי, אבל זו המציאות. ככה יהודי צריך לחיות. ככה צריך לחיות יהודי, וכל חייו צריכים להיות, כולם, כל חייו, מוקרנים ומשודרים, ומתנהלים לפי האמרה הזו, אין עוד מלבדו.
אז יש מדבר, יש גם אש. מימינו אש דת למו? אש התורה. הרדבז יום אחד הגיע לבית הכנסת, אני לא עוזב רגע את מה שדיברתי על לבנון, תכף נחזור לזה, עם המזל חזי. הגיע לבית הכנסת, היה לו יורצת של אבא שלו. והוא הגיע קצת יותר מוקדם, עוד לא הגיעו המתפללים, אבל היה מתפלל בבית הכנסת. והוא ישב, עמד ליד הסטנדר, והתחיל לבכות. ניגש אליו אחד המתפללים בודדים, היו שניים, שלושה, אז אחד מהם ניגש אליו, אמר לו, רבי יעקב דוד, אני יכול לשאול שאלה, אני לא מבין, למה בכית עכשיו? אביך נפטר בגיל 80, מופלג. וזה היה לפני 50 שנה, מה קרה שבכית עכשיו? אמר לו, אני אספר לך. אבא שלי היה אדם פשוט, הוא היה בונה תנורים. והוא אמר יום אחד לאמא שלי, תדעי לך שיעקב דוד הוא בעל כישורים אדירים, עם מוטיבציה אדירה ללימוד תורה, הוא יהיה למדן גדול. חייבים להשקיע בלימוד שלו ולמצוא את המלמד הכי טוב שיש בצפת, לשלם לו כמה שהוא יבקש, כי הוא יהיה רדבז. לא היה להם מה לשלם, והיה מלמד טוב. והמלמד הזה ביקש מטבע לחודש, סטר חר טרחה. אני לא יודע איך קראו למטבע באותו זמן, נגיד רובל. וזה היה און תואפות שלא היה. אבל אבא אמר, הילד חייב מלמד טוב כי יצא ממנו גדול. אז שלחו אותי ללמוד. בבית הייתה עניות גמורה. אבל גם אז לא הצליחו להשיג את הכסף. שלושה חודשים עברו, והמלמד שלח פתק שהילד מגלה כישורים עצומים, אבל אני לא יכול יותר ללמד אותו, כי אני כבר שלושה חודשים לא קיבלתי כסף, ואני לא יוכל להמשיך להחזיק אותו. האבא שמע של הרדבז שבבית הכנסת, גביר אחד בנה לבן שלו בית חותנות, והוא רוצה לבנות אח, לצפת, קר מאוד שם, אז הוא רוצה לבנות אח שיחמם את הבית. ובאותו זמן, בית החרושת, שהיה מספק לבנים לבנות את האח, את האחים שם, משום מה לא סיפק לבנים, אין, הוא הפסיק לעבוד, משום מה, במקרה, הקדוש ברוך הוא מגלגל. אבל במקרה, כן, מי שילך איתי במקרה, אני אלך איתו בקרי, הרי אין שום מקרה בעולם. אז משום מה, בית החרושת הפסיק לספק לבנים, אז הכריז בבית הכנסת, האבא של הבן, של החתן, שהוא בונה לו, שמי שיבנה לו אח יקבל 6 מטבעות, על העבודה 3, ועל הלבנים, אם הוא ישיג 3. עכשיו, אין לבנים, אי אפשר להשיג לבנים, בית החרושת לא מספק. אז האבא ניגש הביתה, ואמר לאמא, שאין ברירה. כך מספר הרדבז לאותו איש ששאל אותו למה אתה בוכה, הרי אבא שלך בן 80 היה, לפני 50 שנה נפטר, יש יורצייט היום, נכון? אבל איך אתה בוכה עכשיו? אנחנו מדברים אש, אמרנו מדבר ביטחון, אמרנו אש, עוד מעט נגיד מים. אז הוא אומר לו, אבא ניגש לאמא ואמר לה, אין ברירה, יעקב דוד חייב ללמוד, לחזור חזרה ללמוד, וצריך מסירות נפש על כך, אז אני מפרק את האח בבית, ואת הלבנים אני אקח לבנות בהם אח לחתן הזה של הנגיד. וכך עשה. ובנה לו את האח אצלו בבית, פרק את האח אצלהם שלהם בבית, בנה לו לחתן, וקיבל באותו יום, ביומו ייתן שכרו, נתן לו 6 מטבעות. בא הביתה, נתן אותם לילד, ואמר לך 3 מטבעות תשלם ל... מלמד על מה שלימד אותך, ועוד 3 מטבעות לשלושה חודשים עלה תיתן לו. ומספר לו הרדבז לאותו מתפלל בבית הכנסת ששאלת למה אתה בוכה.
בשנה הזו היה קור שהוא לא מוכר שנים בצפת. שלגים, רוחות, קור עז. לא יכלו בני המשפחה לישון בלילה מרוב קור. עם סמרטוטים היו מתכסים ממה שיש בדלות הנוראה שהייתה, ולא יכלו להירדם. חורף שלם הם עברו ככה. אבל תמיד אבא אמר, האש, אש התורה של הבן, של הרדבז, תחמם אותנו. ובזה הם התחממו, באש התורה, במסירות נפש הזו. עכשיו אתה מבין למה בכיתי, כשנזכרתי באבא שלי ובמסירות הנפש של התורה שלו. עם קדושים, בנים של המקום, לחזור לקדוש ברוך הוא, בשנייה אפשר, אבל אם זה אמיתי, אם זה לא אמיתי, חבל על הזמן. בשנייה, ואם עם ישראל חוזר אל הקדוש ברוך הוא, ועם ישראל יחזור לקדוש ברוך הוא, ואם לא יחזור, אז העסק הזה ילך ויתחוף, ילך ויגעש, ילך ויתסתבך, כי חבל, הקדוש ברוך הוא מסמן לנו, ברצות השם דרכי יש גם אויביו ישלים עמו, האויבים ינשקו לנו את הרגליים, ינלך עם השם. הם יבינו שאנחנו עם השם, אנחנו לא עם של מטוסים. מספיק עם זה כבר. וברגע שינך עם השם, הקדוש ברוך הוא יגן עלינו הגנה מוחלטת, נרגיש כולנו את זה, כי יהיה לנו אמונה וביטחון. וזה יהיה החוסן שלנו, ולא נצטרך שילדים קטנים ילטפו חיות כדי להרגיע אותם מהסרנות. לא היו בכלל סרנות. זה אש. אז יש ביטחון, מדבר, ויש אש. אש תורה, התורה של הילד שלומד, יצא ענק גדול בישראל, רדבז. ממה? אבא שלו שובר את הלבנים, בונה אח, אין, קור נורא מקפיא בצפת, שלגים. והם יושבים מתקרבלים אחד לשני, ומה מחמם אותם? לימוד התורה של הבן אצל המלמד. זה מחמם אותם. אש התורה, מסירות נפש. עכשיו אתה מבין למה אני בוכה על אבא שלי עבור 50 שנה? מים. עול כל צמא לכול המים ואין מים אל התורה. ענבה. והאיש משה ענב מכל עמים, עד כל העם אשר פני ענבה. זה מנהיג ראוי. זה מנהיג ראוי להוציא את עם ישראל מאפלה לאורה. מעבדות לחירות עולם. חירות, לא חופשי. מעבדות לחירות עולם, זה מנהיג שמסר נפש. אם אתה לא מוכל ריבונו שלם, מכן יום סבכה שכתבת. אני לא, אין לי מה ליחות פה, אם אתה אחד שלא לא מוכל לעם ישראל. מה יש לי להישאר פה? זה לא אני ואני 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 ואני, ואנחנו מה? מה אנחנו? מה זה ענווה? רבי זושא. רבי זושא היה אדם ענב צדיק, נחבא אל הכלים, צדיק, אוהב את השם בתמימות. לא מעניין אותו, אין לו מה לאכול, אבל הוא יכול לזמר, לרנן לבורא עולם שירה, עשה את היום שלו. אם אני יכול לזמר לבורא עולם על זה שאני נושם, אז מה אם אני אוכל את זה ואוכל... זה בסדר, אני מתקיים. נגמר הסיפור. רבי זושא. הרב שלו ידע שאין בבית מה לאכול. אין בבית מה לאכול במציאות צדיקים שצריך לחשב כמה... ביסים אוכלים מהחלה של השבת כדי שישאר לאחרים. אבל הוא עם הקדוש ברוך הוא. אז הרב שלו ידע שבא הבת לפרקה, אוטוטו. אז הוא קרא לו ואמר לו, קח 30 זהובים. 30 רובלים, משהו מהמטבעות שהיו אז, סליחה, 300. זה סכום נאה באותה תקופה, לך תן את זה לאשתך ותמצאו חתן הגון לבת ומזל טוב. טוב, הרב אמר, אז עושים מה שהרב אומר, הוא לוקח את הצור איתו וחוזר לביתו. עכשיו, לחזור לביתו זה לא כמו היום נוסעים באוטובוס, 3 שעות מגיעים הביתה. זה כמה ימים, לעגלות, וזה צריך, זה לא בדיוק, זה עגלות ושבילים וצריך לחצות נערות. אז בדרך הוא יצר באיזושהי אכסניה, באיזו עיירה. הוא רוצה לפוג קצת, לנוח, מחת, ימשיך בדרך. והוא שומע אחר הצהריים, בלגן, צעקות, בחוץ, איזה. ותאום כל העירה. הוא לא יכול לנוח, הוא לא יכול לנוח, אז הוא הולך לשאול מה קרה. אז אמרו לו שעכשיו צריכה להתקיים חתונה.
ויש פה אלמנה שצריכה להשיא את הבת שלה. והחתן אומר שהבטיחו לו 300 רובל, והוא לא מוכן לעשות את החתונה עד שהוא מקבל את הכסף לפני החופה. החתן. טוב, אז אלמנה אמרה בשמחה רבה, רק נשלח שליח שיביא את הכסף מהבית. ושלחו שליח, והכסף לא נמצא. נעלם, נגנב, עבד. אין. היא תרחה ועמלה אלמנה הזו שנים לאסוף את הכסף. והיא אמרה לו, תקבל לדודיה 300 רובל ביום החופה, והוא רוצה את הכסף, ואין. בלגן שלם, מה זה, נחיים, עמולה, מה אי אפשר יותר מה היה שם. רבי זה ששומע את זה, מיד ניגש, דופק שם על איזה שולחן, איזשהו משהו, אומר, משתיק כולם. אני מצאתי את העבדה. אני מצאתי את העבדה. וואי, מה זה, מלאך אלוקים, באת והתזמורת מתחילה לנגן, מצאו את העבדה. החתן שמח, האימא של הכלה, מה זה, היא כבר התעלפה, האימא של הכלה, כששמעו שהכסף לא נמצא אז. ושהכלה שמעה שהבחור, החתן, לא רוצה להכניס אותו לחופה, בגלל שאין את הכסף, התעלפה. וכשהם התעוררו וקמו, אז התעלפה הסבתא. בקיצור, הוא מצא את שמחה גדולה והקלייסברי והכל בסדר. טוב, יאללה, תיתן את הכסף. הוא אומר, מה פתאום שאני אתן את הכסף? מה, מי מסתובב עם 300 רובל ככה? הכסף נמצא אצלי באכסניה, ואני רוצה סימנים. עכשיו, שהאימא תגיד לי, סימנים, מה, כמה שטרות היו של 100 רובל, כמה שטרות היו של 20 רובל, של 5 רובל, של רובל, אני רוצה לדעת כמה, היא נתנה לפירוט בדיוק סימנים של 20, של 30, כמה רובל. כל השטר הגיע לסכום של 300. אמר, אני הולך לבדוק, אני חוזר לאכסניה, אני הולך לבדוק, ואם זה בדיוק ככה, זה שלכם, אני מביא לכם את זה. הלך, לקחת 300 רובל, הגיע לחלפן של העיירה שם, תחליף לי בדיוק לפי הזה, של 30 רובל כמה שטרות, ל-20 כמה שטרות, ל-10, ל-2, בדיוק כמו שהאלמנה אמרה. הוא בא, צעק, זה המטמון, בדיוק כמו שהיא אמרה, השטרות לפי זה. טוב, החתן מחכה, תן לו את הכסף, ואת תזמורו את כולם שמחים, והוא מתמהמה, מחזיק כסף ביד, ולא נותן לחתן. החתן אומר, תן את הכסף, כי אני לא חטא, אני לא אקדש את הילדה. אז הוא עוצר, התזמורת עוצרת, אומר, טוב, אני רוצה דמי תרחה, אני רוצה דמי תיווך. אמרו לו, השבת עבדה, על מה אתה מדבר? דמי תיווך, רבי זושה, מה עבדה? דמי תיווך? אמר, כן, אני רוצה. אני רוצה דמי תיווך. בלגן שלם, חשבנו שאתה מלאך אלוקים, חשבנו שאתה, פתאום אנו רואים שאתה אוהב כסף, תאוות ממון, רוצה תיווך, על השבת עבדה, אני רוצה תיווך. טוב, אחד הדודים אמר, אין בעיה, חצי רובל, מה רוצה? רבע רובל, אני אגייס את זה, אני אתן את זה. אני רוצה 25 רובל, 25 רובל. זה אפשר לחיות כמה חודשים, והחתן בשום פנים ואופן לא מוכן ברובל. הוא רוצה את כל 300 שהבטיחו. בלגן שלם, כמעט רוצים לקרוא אותו מגזרים, חצוף, חוצפן, ולא עוזר שום דבר. צעק יהודי אחד ואמר, מה אתם עושים בלגן? בואו ניקח אותו אל הרב. הרימו אותו, תפסו אותו, זה מהרגליים, זה מהידיים, זה מהשיער, תלשו לו את ה... ולוקחים אותו ככה, והוא תופס את הצור אצלו ביד ולא מוותר, ולוקחים אותו לרב. הרב שומע את הסיפור, חוצפן, בשום פנים ואופן שתי סתירות תקבל. איך אתה יכול לבקש דבר כזה על השבת עבדה? אתה רוצה דמי תרחה? אתה... מה? אגורה לא תקבל. שמע את זה רבי זושה. אמר, טוב, אם הרב פסק שאגורה אני לא מקבל, אני רציתי 25 רובל, תזכרו שאני רציתי. אבל אם הרב פסק שאני לא מקבל, אז אני יש לי דעת תורה, אני יש לי מועד חכמים, קחו את כל הכסף. לקחו את הכסף, חטף לו את זה אחד הדדים מהיד, ומיד כמעט נתנו שתי סירות וביזיונות ואפילו יריקות, וזהו, חזרו חזרה, החתן קידש את הבת, והקלייסברים והשמחה חזרה לבית, ורב זושה עזב את העיירה. עוברים 3-4 שנים. והרבי של רבי זושה עבר דרך העיירה במסעות שלו. נמלג, היו שנכנסים למערה דאתרא. נכנס אליו ודיברו על דה ועל דה וזה, והוא תוך כדי אמר, תשמע, יש לך, הגיע איזשהו תלמיד שלך, עשה לנו פה ביזיונות, תלמידים כאלה אתה מחנך? אמר, מה קרה? אמר, הוא מצא עבדה, כמעט לא הייתה פה חתונה,
הוא במקום לבנות בית, כמעט החריף בית. חשבנו שהוא מלאך השם צבקות, מסתבר שהוא בעל תאווה נורא של כסף, ביקש 25 רובל על העבדה שהוא מצא, אני פסקתי שהוא לא יקבל אגורה, כמעט גמרו אותו פה, כמעט הרגו אותו. אמר לו, איך קוראים לו? אמר, אני חושב שקוראים לו זושה. אמר לו, הרב, תשמע, אני לא מחנך ככה את התלמידים שלי, ואם זה רבי זושה, אז אני חושב שאני יודע מה שהוא עשה, אבל אני רוצה לחזור אליי לבית המדרש לברר את זה. הוא חוזר לבית המדרש, הוא קורא לרבי זושה, הוא אומר, תגיד לי מה היה שם. אמר, כבוד הרב, תשמע. אני באתי למקום הזה, שמעתי שיש עמולה, משפחה שלמה הולכת, האמא התעלפה, הכלה התעלפה. לא היה לי בכלל ספק שאני, מה אני צריך לעשות. את השלוש מאות רובל שנתת לי לחתונה של הבת שלי. אני אמרתי שאני צריך למסור את זה. אבל איך אני מסור את זה ככה? אני מסור את זה, יגידו שאני נדיב וטוב לב, הגאווה שלי, היצר הזה של הגאווה, מה? אז אמרתי שמצאתי את זה. עכשיו, מצאתי את זה, שהלכתי לחלפן, הגעתי לחלפן, היצר רע בא אליי, אמר לי, תראה איזה כבוד אתה הולך לקבל, תראה איזה יאבא, איזה... אני לא ידעתי מה לעשות, כמעט התעלפתי מהיצר רע שהולך לתת לי עכשיו. אמרתי לו, תעזוב אותי, יצר רע, תעזוב אותי מהכבוד, לא רוצים שדבר, אני רואה פה עכשיו משפחה שצריכה עזרה, אז בעזרת השם, השם ישלח לי לבת שלי בהמשך, אבל זה מה שצריך לעשות. ונכנס לי היצר רע בגאווה, אתה גדול הדור, אתה הולך להיות צדיק גדול, אתה מי יכול לעשות דבר כמוך? ואני כמעט התעלפתי מרוב... בדרך שאני הולך לשם, אמרתי לו, כבוד אתה רוצה, אני אראה לך. יצר רע, אתה רוצה כבוד, אני אטפל בך. אני אראה לך מה זה כבוד, ביזיונות אתה תקבל. ואז עלה בדעתי בסייעת הנשמע לבקש עמלה לטרחה, למציאה של העבדה. ואני אמרתי לו, אתה תחטוף עוד, מכות תקבל, מכות ירביצו לך, תזכור מה שמך יצר רע. זו שאתה, יצר רע, ככה רוצה לעבוד עליך. אז ביקשתי, והתעקשתי לקבל. והם לא נתנו לי, והבאתי לרב, והרב ויזה אותי, ופסק שלום קבל, ואחד הדודים כמעט הרביץ לי. כשיצאתי שם מבוזה וכמעט קרו את בגדיי, אמרתי לו, יצר רע, אתה רואה? כבוד רצית? זה מה שקיבלת, כמעט סתירות קיבלת, ביזיונות. ככה יצאתי רגוע שלא נפלתי בכבוד, לא נפלתי בשררה, לא נפלתי, עשיתי מצווה, כמה, איזה, כמה אני צדיק. רבי זושה. משה רבנו מוציא את עם ישראל, איזה מנהיג אני, לא. מי אני בכלל? והאיש משה ענב מכל אדם אשר על פני אדמה. אז צריך מדבר ביטחון, צריך אש, למסור נפש על התורה, צריך מים, או כל צלם הולכו למים, אין מים על התורה, יורדים מים ממקום גבוה נמוך נמוך. מי שיש לו ענבה, יש לו תורה. אחים יקרים, עם קדושים. אז אני הגעתי למסכת מגילה, וראיתי אני, דניאל, לבדי את המראה, ואנשים אשר היו עמי לא ראו את המראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם, ויברחו בהיחבא. מי זה היו האנשים שהיו איתו? נביאים, חגי, זכריה, מלאכי. אני ראיתי את המראה והם לא ראו, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם, ויברחו בהיחבא. אני לא ראיתי כלום, אני צעקתי להם בלבנון, תצאו מיד, תרדו למטה, לא ראיתי כלום. שואלת הגמרא, מניו, איזה אנשים? מי היה האנשים האלה שהיו איתו? אמר בירמיה, ויתם רבי חייא בר אבא, זה חגי, זכריה ומלאכי. אינו עדיף ממנו, והוא עדיף ממנו, הם עדיפים ממנו, והם עדיף ממנו, למה? אינו, הם נביאים, ולכן הם עדיפים ממנו, והוא עדיף מהם, שהוא ראה, והם לא ראו. שואלת הגמרא, ומאחר, כן? ומאחר דלה חזו, מה הייתה מייביתו? מאחר שהם לא ראו, הם לא ראו, הם לא ראו, למה נבעטו? נפלה חרדה גדולה נפלה להם ויברחו בחווה, אז למה הם נבעטו? למה הם פחדו? אומרת לי, מה, הנה לא חזו. הם לא ראו, אבל מי? מזל הוא חזיה. המזל שלא ראה, המזל שלהם ראה. ולכן הם נברחו וחוו. המזל ראה ונבעלו בחווה. אמר רבינה, שמע מינה אמן דבעית, אבל גב, דיו לו חזה, מזל הוא חזה. שמע מכך שמי שנבעט, מי שמפחד, גם שלא רואה משהו, המזל שלא רואה. מה הייתה קנתה? מה הייתה קנה שהמזל שלו, שהוא יחזור חזרה לביטחון ולכוח ולעוצם ולחוסן? לקריא קריאת שמע. יקרא קריאת שמע.
לא ייתנו לילדים לעטף ועבדיל חתולים וזה, מביאים להם פסיכולוגים שיתפו חתולים שירגעו אותם. זה בן ישראל היהודי הקטן צריך לקריאת שמע. טוב, אז אם נמצא במקום של תינופת, חוץ מחובתכם, אי אפשר לקרוא קריאת שמע. לישוב ונחזור ארבע גרימי. יזוז מעצמו, ייתן קפיצה מהמקום 400, כן, גרימי, עד בצעדים, כדי שיוכל לקרוא קריאת שמע. והוא לא יכול, אז יש נסגולה שאומר שאיזה, היה איזה זו שבבית המטבחה התמנה מיני, ואם צריך שילך אליה ולא יפגע בעם ישראל. אני בלבנון ראיתי, לא ראיתי כלום, אבל צעקתי, כי המזל רע בחווה. וצריך לצעוק קריאת שמע. השם יזכה אותנו, שנשמע בשורות טובות, ויאמר די לצרותינו, ויגלנו גאולה אחרונה מתוך אהבה, חדווה, צדיקים, עם קדושים, אני מתחנן, תחזרו הביתה. גם החרדים תחזרו הביתה. גם אתה אילן ספרא תחזור הביתה. קשוט עצמך, כולנו צריכים לחזור הביתה, כי איש אחד, קדוש הוא מחכה לנו. לא נשאר עוד הרבה זמן. אז השם ישמור אתכם, ולא לדאוג, עם ישראל, אהוב לקדוש הוא. ואוטוטו הגאולה הקרובה והכל יהיה בסדר. הנה הרב הגיע, אנחנו צריכים לקום, השם יעזור לנו.